היי, תודה שבאתם. אנחנו, דוד, אפשר להגיד שאנחנו המפעיל הראשון בעולם שמשיק את זה? כן. בדרך לא דרך הגענו למצב שבו סלקום היא המפעיל הראשון בעולם שמשיק את הגלקסי טאב. אנחנו מאוד גאים על זה. אנחנו מודים לסאגי ולסמסונג על ההזדמנות הזו. אנחנו חושבים באופן כללי שהטאבלט כסוג של מחשב אישי יגדיל את כל השוק של המחשבים האישיים ויהווה קטגוריה מרכזית בשנים הקרובות. זו הערכה שלנו. אנחנו רואים את כמות היצרנים וכמות הגופים שמעורבים בפיתוחים של טאבלט, ואני חושב שמעבר לאייפוד שנתן הקטגוריה הזאת פוש אדיר, אז אנחנו נראה עוד ועוד devices שהם מעניינים והם בעלי יכולות ובעלי תרומה ללקוחות. מבחינת הגלקסי טאב, מה שמיוחד בו, קודם כל שהוא 7 אינץ', 380 גרם, ניתן להחזיק אותו ביד אחת, ניתן לשים אותו ברכב. למעשה את כל היכולות הבידוריות, אם זה וידאו ואם זה מוזיקה ואם זה משחקים, אפליקציות או כל דבר אחר, הכל ניתן לעשות בו. המערכת ההפעלה שלו היא אנדרואיד 2.2. למעשה יש לו גם כניסת USB והוא מציג פלאש בדפדפן שלו, וסך הכל מבחינת הגודל שלו ומבחינת הנוחות שימוש בו, אני חושב שנותן הצעה שהיא הצעה ייחודית כרגע בשוק. אני מניח שבעתיד זה כבר נראה עוד גמים של עוד חברות בנושא הזה, אבל כרגע זה מכשיר שמעורר מאוד עניין בעולם והזדמן לנו, ואנחנו גאים על זה להיות בין המפעילים הראשונים שמשיקים אותו. עוד מילה אחת לפני שמעביר את רשות הדיבור לדוד, אני חושב שסך הכל הייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם למגוון שהיום סלקום מעמידה מבחינת ציוד קצה. אנחנו חלוצי אנדרואיד, היינו הראשונים להשיק אנדרואיד, אבל המשכנו, דרך אגב השקה הייתה משותפת גם לסמסונג עם הגלקסי, אבל המשכנו בכיוון הזה והשקנו גם מיילסטון ב-HTC Legend, ובשוק החרדי יש לנו מכשיר טאץ' ראשון, היינו המשכנו אותו לפני כחודש, יחד עם סמסונג גם כן. סך הכל אני גאה ושמח על שיתוף פעולה עם סני וסמסונג בישראל, ואני חושב שמבחינת מלבד מכשירים, אז סלקום מלבד האייפון והבלקברי וכל שאר הפתרונות שיש לכולם, יש לנו כמה מכשירים שמהווים מכשירים בלעדיים וייחודיים במגוון שלנו, ואנחנו בהחלט בנושא של אנדרואיד חלוצים, ואנחנו רואים את המגמות האלה מתחזקות בעולם מבחינת כמות המכשירים שנמכרים עם מערכות הפעלה אנדרואיד. אני חושב שגם הרשימיות שיש לנו על המכשיר הזה, הוא בעצם הרשימיות העולמית וגם בישראל, נותנות לנו בסך הכל יתרון במגוון המכשירים ובציוד הקצה. דוד פימנטה, מנכ"ל סני. קודם כל באמת תודה לכולכם שבאתם. סך הכל באמת יש... היום בבוקר קשרתי סמסונג ואמרתי להם תודה רבה על זה שאתם אמרו להשיק את המכשיר הראשוני בעולם. לא בכדי, כי אנחנו היום אחת המדינות הכי קטנות בעולם, והם עשו כאן מאמץ עילאי להשיק אותו תוך 3 שבועות בארץ. ברגע שם שהמפעילים הגדולים בעולם, ההשקות שלהם תוכננות בנובמבר ובסוף אוקטובר, תחילת נובמבר. פה עשינו עבודה משותפת מדהימה עם הצוות של סלקום, שעבדנו 24-3 שבועות כדי להשיק, ואנחנו גאים להשיק אותו ביחד עם סלקום, שהוא שותף אסטרטגי וטוב. סך הכל מדובר פה במכשיר שאמור לתת עוד חלק מאוד חשוב במגוון המכשירים של סמסונג, מכשירי הטאץ' של סמסונג. כמו שעדי הזכיר, אנחנו לפעמים מסתכלים על מכשיר טאץ' חרדי, שהיינו ייחודיים גם איתו להשיק בארץ, ולבוא עם טאבלט שהוא 7 אינץ' שאמור לתת מענה בתחרות מול הטאבלט הקיים של האייפד. ברמות של המכשיר עצמו יש את המצלמה הקדמית והאחורית, יש לו יכולות של גלישה וסים רגיל שנכנס בו, אפשר גם לנהל איתו שיחות רגילות ושיחות וידאו, יש לו סלוט למיקרו-SD. המכשיר מגיע עם 16 ג'יגה, אפשר לעשות לו הרחבה עד 48 ג'יגה ואפילו יותר, ברגע שיהיו לנו עוד
לקרוא איתי שיתמכו. סך הכל מדובר פה באמת במכשיר שהוא נוח לשימוש, הוא קטן, ואני חושב שהוא ייתן פה חוויית משתמש מאוד גדולה. עוד משהו לגבי המרקט ואפליקציות והכל ששאלו אותי מקודם, ולתת גם הבהרה לנושא הזה. על מנת למנוע בעיות של הורדת יישומים שלא יתאימו למכשיר, שמתם עוד לפני השקה סגרה עם רוב המפתחים של האפליקציות באנדרואיד, להתאים את המסך, את גודל המסך לאפליקציות, וזה עובד נפלא. יש סדר גודל של בין 75% ל-80% מהאפליקציות כבר תומכות באופן מדהים במכשיר עם התאמה מצוינת למסך, כך שאנחנו לא רואים מריחה של האפליקציה או איבוד פיקסלים בתמונה, אלא ממש אפליקציות שעובדות נפלא. זהו, אני שמח לך שיהיה טוב בסלקום, אני מניח שאנחנו נעשה כמובן מאוד יפות במכשיר הזה, ותודה רבה לכם. עוד דבר אחד, הבנתי שיש מי שאומר שההשקה פה היא של סמפלים ושל פלסטיקים בלי מכשירים אמיתיים וכל הדברים כאלה. אני רוצה להגיד באחריות מלאה, וניתן לשאול גם את דודי, שמדובר פה בהשקה אמיתית, עם מכשירים אמיתיים, עם כמות רצינית, והפוסל במומו הפוסל. זה מה שיש להגיד בנושא הזה. זהו, תודה רבה. אם יש למישהו שאלה אישית, יכול לגשת להגדיל את דודי, ויסמכו לענות את השאלה. צחקו המכשירים. מי שנותן את המכשיר שלו, שלא ישתלש Okay.